אוקיי, אנחנו עוברות עכשיו לדגם השני והיפה שלנו. אז יש לנו כאן את הבריטון עם הסדת מוני החלקה מהשיער ומהמטפחת, ואת האמת להגיד לכם, הוא מתאים לכל הנפחים, והוא מגיע עם נפח יותר גדול, אבל עכשיו מה שיש לי זה נפח יותר קטן ונמוך. אפשר לעשות אותו גבוה, אפשר לעשות אותו נמוך, כל אחת איך שהיא אוהבת. ומי שאהבה את הדגם הקודם שלנו, הירוק מרשן קריסטל, אז אנחנו הכנו לכם את זה גם בדגם חלק ללא הקריסטלים, זאת אומרת שהוא מתאים גם ליום יום, גם לשבת וגם לשמחות, כי הוא ככה יותר קלאסי ומאוד מאוד שימושי הצבע הזה, במיוחד בחורף, גם בקיץ עם פסטלים וגם בחורף, כי הוא בהיר אבל מאושן. עכשיו, ככה זה כשהוא גבוה, משגע, מראה של המדים, אוקיי? ממש נראה כמו קשירה כזאת או כמו תסרוקת, ואת האמת להגיד לכם, אני אוהבת בפרח הזה גם כשהוא יושב אחורה כמו פפיון, אז אני אראה לכם את זה גם אחורה, תראו איך זה יושב מגניב. הנה הבד שלו מושלם ונוח ברמות הזויות. הנה, אוקיי, וגם כמובן שזה יושב לצד מאחור, זה נראה כזה יותר כמו קשירה, כמו קשירת פפיון כזה אחורה במטפחת משולש, וגם לצד כמו קשירה קלאסית לכל מי שלא רוצה להתחיל לקשור, אז יש לכם את זה ככה ומוכן. הנה, עכשיו אם אהבת, זה דגם מאוד מאוד קלאסי. למה זה? הנה, מצוין, וואו, מהמם. זה מאוד, דגם מאוד קלאסי שמתאים להמון המון יציאות, ממש כמו שאמרתי לכם, גם ליום יום, גם לשבת, גם לשמחות. ואם אתם, מי שאוהב את הדגם הזה במיוחד והיא רוצה את זה בצבע מסוים, למרות שיש לנו אותו בכל מיני וריאציות באתר, בכחול טריקו, בשמנת טריקו, יש לנו את זה בגוונים של האור, שזה בקרוב באור בורדו, הגיע לנו אור בורדו משגע לקראת החורף, אז יכולה לבקש מאיתנו ונעשה להזמנה. של הדגם הזה, זה לא אותו מחיר, זה עולה 180, דגם הזה שהוא עשיר, אוקיי? ודגם המעוגל הפרחים. אני כל כך אוהבת אותו עליי, ואני גם אוהבת את הבד שהוא לא לייקרה מדי, אלא הוא יושב כזה בצורה אלגנטית, כמו כובע, ממש. אז אנחנו קופצות לדגם הבא.